תוכנת עריכת הוידאו פינאקל. לחברת קורל ישנם שתי תוכנות לעריכת וידאו, אחת קורל ואחת הפינאקל. אז יש כאן דיסק הדרכה לערכת 19, לגרסה 19, עם חלק ממנה גם מתייחס לגרסה קודמת, גרסה 17. אז בואו נראה כיצד, על איזה דברים אני מדבר כאן. אז אנחנו נמצאים בתפריט הראשי של הערכה עצמה. יש פה, כמו שאתם רואים, ארבעה מסכים. במסך הראשון אני מדבר כאן על חלקי המסך ועל חידושי הגרסה החדשה, כל נושא של תכונות של טקסט, חלונית המדיה, שילוב טקסט, ומתחיל איך לעבוד חיתוך סרט וקטע ושמירת קטע, ולעבוד עם שכבות בנושא של שכבות הלבשה וכן הלאה. זה המסך הראשוני. במסך השני אני יכול לעבור או פה למטה עם החיצים, או שאנחנו עוברים בעזרת לחיצה למספר 2, אנחנו גם במסך הזה, כל הסרטים הם סרטים חדשים לגרסת X9, גרסת 19. ותוכלו לעבור כאן לראות הנושא של מונטאז'ים לעשות בתוך התוכנה, ונושא של מסך ירוק, גרין סקרין, שאתם יכולים, כמו שאני כאן, למחוק את הרקע מאחורה ולהישאר כדמות או כצורה נקייה. יש נושא של מולטיקאם, לעבוד עם כמה מצלמות במקביל, וממש לערוך את זה כאולפן צילום. אתם יכולים לצלם אולי אפילו עם סלולרי וכמה מזוויות, ואחר כך מכל זווית להראות את הנושא עצמו. יש פה מאגר שירים בתוכנה, ואני כאן מאפשר לכם לבחון ולבחור שיר מתוכם. במידה ויש רעשי רקע, אפשר להשתיק רעשים בתוכנה. אני מסביר כיצד אפשר לעשות את זה. אז זה כל מהחידושים של הגרסה החדשה ותכונות חדשות. מסכים 3 ו-4, אני ממשיך עם אותם רעיונות, אבל אני מדגים את זה על הגרסה הקודמת, גרסה 17, שזה כמובן תופס בהחלט גם לגבי 19, לא היו שינויים. והנה כאן, יש הנושאים הבאים. אז יש נושא של מקשי תנועה בתוכו, ואפקטים, אפקטי קול ואפקט הפליקר, אפקט הטקסט החלול, כל מיני אפקטים שיש בתוכנה עצמה. אתם מוזמנים לעבור, במיוחד אותם אלה שכבר התחילו לעבוד עם התוכנה ומודעים לאותם נושאים שאני כאן מציין. מן הסתם אני משאיר לכם סדרה של כ10 קטעים שתוכלו להתרשם האם זה מדבר אליכם והאם הנושאים שאני מציג שם בהדרכה באמת מתאימים. וזה המסך הרביעי, מסך 4. יש נושא של קריינות, יש נושא של להפוך את הכיוון של הסרט, יש פה כמה פרויקטים שככה אני מראה כאן. וכן הלאה. אז זהו, בהחלט הדרכה ברורה על גרסת הפינאקל X9. מי שמעוניין יכול להוריד את הערכה לאחר שהוא פונה אליי, ואני מאפשר לו את זה. הערכה עולה 99 שקלים, כמו כל שאר מוצרי החבילה כאן. וזהו, אני מאחל לכם עריכת וידאו מוצלחת, תעשו פרויקטים יפים, בהחלט תוכנה מופלאה מבית קורל, ושיהיה בהצלחה.